בוקר טוב חברים, יאללה! יום ראשון, תפילה 82 מתוך 100, יאללה! נשאר לנו עוד חי תבילות עד לסיום האתגר, כל הכבוד לנו! היה לכם סוף שבוע טוב? אני אגיד לכם איך היה הסוף שבוע שלי, לא כזה משהו, הייתי קצת חולה, הייתי מקורר, מפתיע. אמא שלי עושה לי קיץ, למה אתה מקורר? אמרתי לה, אמא, אני נכנס למקרר. עושה לי, למה אתה נכנס למקרר? אמרתי לה, כדי להיות מקורר. עושה לי, אני לא מבינה, אמרתי לה, גם אני לא מבינה. אני לא מצליח להבין את קרלי בו, איך אתה מפתח לי את המערכת החיסונית אם בסוף השבוע אני מרגיש מקורר, כי נכנס למקרר, אבל זה כל הקטע של המקרר, להיות מקורר כדי לפתח את... בקיצור, טמפרטורת המים, 0.8 מעלות, יאללה! לא כזה בא לי להיכנס ל-4 דקות על תוך הקרח, ואנחנו ניכנס ל-4 דקות על תוך הקרח. אתם שמעתם את הגונג? אתם שמעתם את הגונג? לא, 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 לא,